למה? תסתכל פה על השלט פה. מה יש שם? זה מדינת חצי חינם. אני הבנתי שבמדינה שלנו, שאנחנו חיים במדינה של חצי חינמים, במדינת האדמו"רים, במדינה של המגזר הציבורי, שאצלהם הכל מותר. מגזר הציבורי שקל אחד לא ביטל. ואני 10 חודשים נמצא בסגר ולא מתפרנס. וכמוני גם משה סולטן. מה הפתרון? עודד, מה אתה אומר צריך לעשות? מה הפתרון? קודם כל להחליף את הממשלה הרעה הזאת שלא יודעת לנהל. באמת, אין לי משהו מול שמאל ימין. ממשלה שלא תתקדע טוב, שלא יודעת לנהל משבר כזה, היא חייבת ללכת הביתה. עכשיו, דבר שני, כל מה שקורה פה עם המדינה בתוך מדינה זה בושה. אני אומר, למה הוא יכול למכור בגדים, צעצועים וטקסטיל? ואני לא! למה אני בחנות של 100 מטר, אלוהים אדירים, אני לא יכול למכור, להפריד שני אנשים ולמכור? למה בכל החנויות בארץ, של החנויות גדים, צעצועים, למה לא עובדים לפי התו הסגול? אגיד לך גם למה! הממשלה הזאת זה ממשלת הבלוק, זה ממשלת השותפים הטבעיים. הם אוכפים איפה שהכי קל. עכשיו יש הלוויה עם 15,000 איש, אין איזה אדמו"ר. תגידי, למה שמה לא מפזרים אותו? יש שם אכיפה? אין אכיפה! יש שם כנסות? תסתכל, שעות! שעות שם הם לבייח המתחילים לשמות דגים! בגללם העסק שלי יהיה סגור עוד חודשיים, אלוהים אדירים! איפה ההיגיון פה? שמה עיר אדומה, תחסמו אותם, תסגרו אותם! תיקחו את הצבא, תחסמו אותם! אצלי, בשוהם, בתל אביב, איפה שאני גר, אין!